שלום לכם בבוקר טוב. בוקר חגיגי, עם קצת חששות מעליו. כמעט 2.5 מיליון תלמידים חוזרים ללמוד בכיתות סוף סוף. אבל אם היינו בטוחים שהכל כבר מאחורינו, כמו שאתם יודעים, זה לא בדיוק ככה. ובמקום לדבר על החינוך הבוקר, אנחנו יותר במתווה ובבדיקות ובלא מחוסנים ובבידודים למיניהם. זה המצב. וזהו חדר המצב של משרד החינוך בירושלים. נהיה שם מיד כדי לבדוק איך נפתחת השנה המסובכת הזו בכל רחבי הארץ. בהמשך אנחנו נדבר גם עם מנהלים והורים, אולי גם עם תלמידים. חלש. אבל קדימה לחדר המצב, סוניה גורודיסקי, כתבת וואלה לענייני חינוך. בוקר טוב לך, מה המצב בחדר המצב? בוקר טוב יעקב, אז מדובר בבוקר חגיגי ונראה שהכל בינתיים כאן בחדר המצב של משרד החינוך מתנהל כסדרה ומצפים כאן לפתיחת השנה המרגשת ומשעממת. אומרים כאן שקרוב ל2.5 מיליון תלמידים פותחים היום את שנת הלימודים, מתוכם 176,000 הם תלמידים בכיתה א' שבעצם היום ישמעו לראשונה את הצלצול הראשון, אבל לא הכל שמח וברוד. אנחנו יודעים שנתוני התחלואה ממשיכים לעלות ו-230,000 תלמידים יפתחו הבוקר את שנת הלימודים מרחוק. 150,000 הם תלמידים בחטיבות הביניים והתיכונים בערים האדומות, שיש בהם בעצם שלומדים בכיתות בהם יש פחות מ-70% מחוסנים, וכ-80,000 הם תלמידים שנמצאים כרגע בבידוד ולכן הם יתחילו ללמוד מרחוק. עכשיו, מדובר בנתונים שהם די מטרידים, אבל במשרד החינוך ושרת החינוך הביעה אמש אופטימיות רבה, והיא אומרת שיש לנו מתווה שאנחנו בנינו אותו ביחד עם משרד הבריאות, והוא נותן לנו מספיק שכבות הגנה. עכשיו, צריך להגיד משהו לגבי המתווה הזה. המתווה הוא מבוסס על אמון, בעצם על שיתוף פעולה עם ההורים. עכשיו, תלמידים בגילאי 3, כלומר, תלמידים, ילדים שכרגע נמצאים בגנים, עד כיתות ט', צריכים להביא הבוקר תפסים שחתומים על ידי ההורים שאומרים שבעצם אנחנו עשינו אתמול בדיקות אנטיגן וקיבלנו תוצאה שלילית. עכשיו צריך לציין שלא כולם עושים את זה, אנחנו יודעים שלא כולם מתכוונים לבצע, יש כאלה שכן יחתמו על התפסים האלה אבל לא באמת יעשו בדיקה. צריך לראות, בכל מקרה במשרד החינוך אומרים שכבר אתמול אלפי תלמידים קיבלו תוצאה שלילית ולכן הם לא יגיעו הבוקר לבית הספר, וצריך להגיד שבאמת כל כבוד לאותם הורים שעשו את הבדיקות האלה ושבאמת מנסים לשמור על כל ההנחיות. כן, 100 תלמידים, בואי נעבור רגע למורים. משרד החינוך מחדד עוד יותר את ההוראה לא להכניס מורים בלתי מחוסנים או בלתי נבדקים לכיתות. בדיוק כך, יעקב, למרות שעדיין לא התקבלה תשובה סופית מהיועמ"ש, מהיועץ המשפטי לממשלה וממשרד המשפטים בנוגע לאכיפה של מה עושים עם אותם מורים, שלפי הנתונים אין הרבה מורים כאלה, אבל יש לא מעט מורים שהם לא מוכנים להתחסן ושהם לא מוכנים להיבדק, אז מה בנוגע לאכיפה עדיין לא התקבלה תשובה סופית. עם זאת, משרד החינוך מחדד הבוקר את כל הנהלים, והם שולחים מכתב לכל המנהלים של בתי הספר שמורה שינסה להיכנס לאותו מוסד חינוכי ואין בידיו בדיקה והוא לא התחסן ולא החלים, אז מדובר באווירה משמעתית, והם לא מפרטים מה יהיה דינם של אותם המורים, אבל צריך להבין שמשרד החינוך מנסה להחמיר כמה שיותר, בעצם להעביר מסר לאותם מורים שמדובר באמת במשהו מאוד רציני, והמורים שהם לא מוכנים להיבדק, מדובר באווירה משמעתית. כן, יש קרוב ל-30,000 מורים כאלה. אנחנו נמצאים כאן ב... כן, יש כ-36,000 מורים, אם כי הנתון הזה מתעדכן כל הזמן, בגלל שאפילו אתמול היו כמה מורים, לא מעט מורים, אפילו עשרות או מאות מורים שהסכימו להיבדק בדקה ה-90, וכדי להגיע היום ללמד במוסד חינוכי. ואנחנו כן. שומעים כאן טוב. ששנת הלימודים כן. נפתחת, אנחנו שומעים כאן בחדר המצב של משרד החינוך דיווחים ממנהלי המחוזות שמדווחים על כמה בתי הספר נפתחו בכל מחוז. כרגע אנחנו שומעים את הדיווח של מחוז צפון. כן, כמו שאמרת קודם, אולי זאת תהיה פתיחה משעממת.
אולי. נקווה שזאת תהיה פתיחת לימודים משעממת, כן, ושהלמידה תתקיים כסדרה, ולא כמו שזה היה לנו בשנה שעברה, שהילדים בקושי למדו בכיתות, ויותר למדו מרחוק. טוב, בינתיים עכשיו רוח חיובי מחדר המצב. סוניה, תודה רבה לך ובוקר טוב. תודה רבה. חדר המצב של משרד החינוך. תודה רבה, בוקר טוב יעקב. תודה רבה. ועכשיו איתנו סמדר מורס, מנהלת בית הספר נופים בתל אביב. בוקר טוב לך. בוקר טוב יעקב. מה הדבר הכי טוב שאני יכול לאחל לך הבוקר? קודם כל, זה כבר איחול גדול ומציאות נהדרת שהתלמידים נכנסים בשערי בית הספר ב-1 בספטמבר. אני מאוד תמכתי בהחלטה הזאת, אני חושבת שהיא חשובה מאוד, שהתלמידים ייכנסו בשערי בית הספר, שאנחנו נפגוש אותם, שהם יפגשו אותנו, ואנחנו יודעים שה-1 בספטמבר הוא תאריך מאוד מאוד, גם סמלי, אבל גם מסמן שגרה ויציבות, אז אני שמחה שהשערים נפתחים כרגע, או בדקות הקרובות, ותלמידים ותלמידות ייכנסו בשערי בית הספר. ואפשר לאחל כמובן לכולם שנה בריאה. כן, כי יש עם התאריך הזה כמובן את הסיכונים והתהיות והשאלות והחששות. יש לך הרבה אתגרים, חוץ מאשר בכלל לנהל בית ספר, להתמודד איתם, כמו למשל המתווה, הבדיקות, הבידודים, כל הדברים האלה. איך את נערכת? אז ככה, כל נושא שהזכרת כאן הוא נושא בפני עצמו שדורש מערך שלם וחשיבה לוגיסטית, זאת אומרת גם התנהלות לוגיסטית מורכבת. אחד הדברים שמטרידים אותי בנושאים האלה זה שאני הייתי מצפה שתהיה חשיבה משותפת, שיתקבלו החלטות משותפות. תראה יעקב, אנחנו בעת חירום, יש כאן משבר בעקבות נגיף, שאנחנו לא יודעים איך הוא מתנהג והוא מתעתע בנו, ובעיתות משבר הייתי מצפה שתהיה התנהלות יותר מאורגנת, יותר מסודרת. לצערי הרב, זה לא קרה וזה לא קורה, ועל זה אני מצרה מאוד. איזה שיתוף פעולה היית רוצה לראות? איך בדיוק היית מקווה שזה יתנהל? כן, אני חושבת שהמטה, משרד החינוך ומשרד הבריאות היו צריכים לשבת יחד עם אנשי ונשות השטח, עם אנשים שמכירים את היום יום במוסדות החינוך, שהם יודעים מה הם יכולים לעשות מבחינה לוגיסטית, אסטרטגית, ומה הם פחות יכולים לעשות, שהמתווה יפגוש את השטח, ולא שיכתב מתווה ואז הוא לא פוגש את השטח, ואז אנחנו לא יכולים ליישם את הדברים כפי שהמטה חושב. ברגע שיש משבר, אתה יודע, יעקב, אנחנו מדברים על ערבות הדדית, על סולידריות חברתית, על שיתוף פעולה, על שילוב ידיים, הרבה סיסמאות גדולות. בסופו של דבר, שזה מגיע למקום הפרקטי, הקונקרטי, זה לא נעשה. ועל זה אני מאוד מאוד מצרה. עכשיו, עם כל ההתעסקות הזו, שהיא גדולה ומורכבת וכאב ראש אחד גדול, אני רוצה לשאול אותך, איפה החינוך נמצא? האם יש ראש וזמן גם לדבר הקטן הזה שנקרא חינוך ילדינו? כן, קודם כל, זה הציר המרכזי שלנו. קודם כל, אנחנו מדברים על חינוך. אנחנו מדברים על לפגוש את הילדים. הם עברו שנה וחצי בבית. הם עברו חודשיים של חופש גדול. כמובן שהתקופות האלה, הבידוד החברתי הזה, לא פועל לטובתם. אז קודם כל אנחנו מדברים חינוך, אנחנו מדברים על צמצום פערים, שזאת מילה מאוד גדולה, כי היא גם הרבה פעמים מגיעה בלי משאבים, שזאת עוד נקודה שאני יכולה להתייחס אליה, אבל באופן עקרוני, זו המשימה המרכזית שלנו, לדאוג לילדים ולילדות, לדאוג למצב הרגשי שלהם. יש לנו ילדים מנותקים, יש לנו ילדים שסובלים מדיכאון, מחרדה, בתים שהתפרקו, הורים שנפרדו, יש לנו השמנות יתר, התבקרות למסכים, כל הדברים שאנחנו מדברים עליהם ויודעים אותם, וזו המשימה המרכזית שלנו, בזה אנחנו נתמקד. ולכן, כשקופים עלינו ארכי גיגית, כל מיני פרויקטים ותוכניות ודברים שאנחנו בכלל לא ערוכים לעשות אותם מבחינת
המבנה של בית הספר, זו בעיה גדולה. כמו לדוגמה, נושא החיסונים בבתי הספר. כן. סמדר, אני מאחל לך ולכל הקולגות שלך בכל הארץ הרבה בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה, יעקב. אני מאחלת לכל הילדים והילדות במדינת ישראל פתיחת שנת לימודים מוצלחת גם לצוותים החינוכיים, ושתהיה לנו שנה בריאה ושפויה מקודמתה. אינשאללה. תודה, בוקר טוב. תודה ובוקר טוב. איתנו עכשיו טלי מלכה, שהיא עם עלי תאומים שעולים לכיתה ד' מתל אביב. שלום לך, בוקר טוב, טלי. בוקר אני טוב. אני רואה שאת את באוטו כבר הפקדת את הסחורה בבית הספר? בדיוק, פיזרתי בשני בתי ספר שונים ואני איתכם. אה, תאומים לומדים בשני בתי ספר שונים. פצלו השנה, כן. זה בכוונה? כן, בכוונה, קצת לתת להם מקום נפרד לכל אחד, להביע את עצמו בלי גם... אחד, עם השנים. עם שנת הסגרים הם היו מספיק ביחד. כמו כולנו. זה גם ככה קצת מקטין את הסיכון להידבקות, אם הם בשני בתי ספר שונים, כי אנחנו מתעסקים בזה כל הזמן. אבל אני רוצה לשאול אותך, קודם כל, איך הלך הבוקר? הילדים התרגשו, איך היה להגיע לבית ספר פתאום? מאוד מאוד מאוד, התרגשות צי, תעוררו ב5:30 בבוקר, עמדו מוכנים כבר ב6 ללכת. הילדים באמת חיכו לזה מאוד מאוד מאוד. אחרי השנה הקודמת שלא הייתה משהו כידוע, היה קשה? מאוד. זה פגיעה מורכבת מאוד בילדים בגיל הזה, הילדים שלי בני 9, והאלמנט הרגשי הוא מאוד מאוד על פני השטח פה. החברויות, הם כל כך צריכים את זה, אז החזרה היא מאוד נחוצה להם. תאמרי לי, איך התכוננתם? כן בדיקות, לא בדיקות, כל הדברים האלה? אנחנו לא. אני החלטתי לשחרר אותם אני קוראת לזה מהטרלול שסביב הבדיקות, זה התחיל מהסרולוגיות וזה המשיך עכשיו בבדיקות המהירות. ההחלטה שלנו כהורים היא לתת להם שקט ורוגע נפשי ולהוציא אותם מהלופ הזה של הטרלול הזה. אבל בכל זאת, מה עם הילדים האחרים? איך אומרים, הערבות ההדדית, ביקשו לקחת אחריות, לעשות בדיקות? קודם כל, נכון. קודם כל, האחריות היא אחריות אישית בעצם זה שאנחנו משתדלים פחות ופחות התקהלויות. את משנה הזהירות אני נוקטת בחיי היומיום. הבדיקות אינם חלק מהיומיום שלנו והם לא צריכים להיות, ואנחנו לא מאמינים בדבר הזה לילדים. יש הבדל בין מבוגרים, בין אנשים בני 60 פלוס, לבין הילדים שהמחלה היא בעצם תוקפת אותם בצורה קלה. אנחנו נפגשים עם סבא וסבתא כל הזמן, הם מחוסנים, אנחנו נזהרים. ועד כה, תפו, הכל בסדר. ואם יהיה חשש, אז תלכי לבדיקה? בוודאי, יש לי ילד אחד שהוא מחלים, אז הוא פטור, וילד אחד שהוא באמת כשהיה צריך בידוד, הוא עושה את הבדיקה, כשיש צורך כמובן, ויש סכנה, אנחנו לא בעד לסכן אף אחד, אבל כאלמנט שהוא מחיי היומיום שלנו, אני מתנגדת לזה, ולו בפן הרגשי. ותאמרי לי, חוץ מבית הספר, בשעות שאחר הצהריים, את תעודדי אותם לפגוש ילדים אחרים? זה קורה. בוא לא נשקר את עצמנו, ילדים בגילאים הנמוכים נפגשים כל הזמן, היה אירוע פתיחת שנה לכיתות, זה קורה כל הזמן, ולכן ההתנגדות שלי היא בכניסה לבית ספר לעשות את זה כחלק מהיומיום שלהם. יש אמצעי זהירות שאפשר לנקוט, ובהם אנחנו ננקוט, ומעבר לזה רק שנצטרך בדיקה. כתנאי לכניסה אני לא מסכימה לזה בכלל. זאת אומרת, נגיד, כל אחד יכול להיכנס אלייך הביתה? לא מטריד אותך אם כל ילד ייכנס? לא. אבל את לא מכניסה ילדים הביתה עם תו ירוק, נכון? לא, חס וחלילה.
אני חושבת שזה עברנו את גבול השפיות קצת, ואלמנט החרדה שולט קצת יותר מדי. אני מאמינה באורח חיים בריא, בלשמור על עצמך. אנחנו כיוונים כולנו ושומרים על עצמנו ובריאים, ונמשיך להיות בריאים. טוב, מה נאחל לך לשנה הקרובה, לשנת הלימודים הזו? שיהיה להם שנה רציפה, שיהיה להם חיים נורמליים. אנחנו נסתדר, אבל הילדים באמת צריכים את זה, וזה מה שנאחל בעיקר. והרבה בריאות. לכולנו. תעלי מלכה, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו. תודה. הם לתאומים שעולים לכיתה ד', בהצלחה לשניים, בהצלחה לך, בהצלחה לכל ההורים הבוקר. יהיה לא פשוט בשנה הזו, אבל נעבור גם את זה, כמו שאומרים. איתנו עכשיו איש החינוך נחום בלס, ראש תוכנית מדיניות החינוך במרכז טאוב, עם ניסיון רב שנים בנושאים של חינוך. בוקר טוב לך. בוקר טוב. נחום? בוקר טוב. בוקר אור, אתה אומר שאפשר ואולי צריך היה גם להיערך אחרת במערכת החינוך? אני די משוכנע בזה. הבעיה שלי הייתה שקודם כל הראשון לספטמבר לא נפל עלינו בהפתעה, וגם הקורונה כבר איתנו שנה וחצי. ואפשר היה להיערך לזה, אפשר היה להגיד למנהלי בתי ספר ולרשויות המקומיות להתחיל להיערך לזה כבר מזמן חודשיים. וההערכות לזה הייתה צריכה לקחת בחשבון את ההזדמנויות שנוצרו במהלך שנה וחצי של הקורונה האחרונות, במהלך השנה וחצי האחרונה, ובראש ובראשונה את האפשרות לעבוד בכיתות קטנות. שחבל שלא עושים את זה היום. טוב, א', 1 בספטמבר תמיד מגיע בהפתעה. זה מסורת ישראלית. דבר שני, כיתות קטנות זה יפה מאוד, אבל אתה יודע, של כיתות קטנות צריך תקציבים וצריך גם מורים, לא? זאת בדיוק הנקודה. העובדה היא, ואפשר לראות את זה מכל הנתונים, גם של משרד החינוך, גם של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, שמספר המורים שנמצאים בתוך המערכת מאפשר בעצם לקיים מערכת שלמה של בתי של החינוך היסודי בכיתות הרבה יותר קטנות, ובתנאי שמספר שעות הלימוד הפרונטליות יקטן רק במקצת. והיום למעלה ממחצית מהכיתות, קרוב ל-70% מהכיתות, בעצם מקבלות שעות עבודה של מורים ש-45 שעות ומעלה, כאשר הכיתה בפועל בבית הספר לומדת 30 עד 32 שעות, 34 שעות. להערכתי, אם היו מקטינים את מספר השעות ל-25-26 ולומדים 5 ימים בשבוע כל פעם 5 שעות ועוד כמה שעות בין 2 ל-4 שעות בלמידה מרחוק, אפשר היה להחזיק את כל המערכת, ממש את כל המערכת, בכיתות קטנות, ואז כל התלמידים היו לומדים 5 ימים בשבוע בכיתה קטנה. היה נמנע כל העניין הזה של להחזיק תלמידים חלק מהשבוע בבית, והוא בא לציון גואל. עכשיו, את הבעיה של החדרים, כלומר, לא היה, ולא היה צריך להוסיף מורים, זה דבר אחד, כי לא היה מחסור במורים. את בעיית החדרים גם כן היה ניתן לפתור, בחלק מבתי הספר יש אפשר ליצור חללי לימוד נוספים, אפשר ללמוד קצת מחוץ לבית ספר, רוב השנה בבית בישראל הדבר אפשרי, ואם הדבר לא היה בלתי אפשרי, אז היה אפשר להתארגן גם כל מיני כיתות במקומות ציבוריים, כמו מתנסים, בתי כנסת סמוכים וכדומה. כל זה היה ניתן לעשות בהיערכות מושכלת שחודשיים, שלושה מראש, היה צריך להגיע להסדר עם ארגוני המורים
בדבר למידה מחוץ לבית ספר, הסדר עם ארגוני המורים בכל נושא של ההכרה בשעות למידה מרחוק כחלק משעות העבודה, וגם בכל הנושא של 5 ימים בשבוע. כל הדברים האלה היו ידועים מראש, כבר שנה, שנה וחצי. גם דוח מבקר המדינה עומד על כך שההיערכות הייתה כאילו הדברים לא ידועים. לכן אני אומר... תאמר לי בבקשה, נחום, ההפרש הזה בין השעות שאתה אומר שמקבלת כיתה לבין השעות בפועל של לימודים, מה הולך שם לאיבוד? לאן זה נעלם? הוא לא הולך לאיבוד. בתי ספר מנצלים את הדברים האלה לנושאים חשובים אחרים. לפעמים מפצלים כיתות, עושים עזרה. אני לא אומר שיש שם משהו מבוזבז. כל מה שאני אומר הוא ש... לאור המציאות אפשר פשוט להשתמש בדברים האלה אחרת. אני בשום אופן לא אומר שיש בזבוז בשעות הוראה. אני רק טוען שניתן להשתמש בהם בצורה אחרת, בצורה שמאפשרת בעצם לקיים למידה בכיתות קטנות. ואם אנחנו לומדים בכיתות קטנות, אני גם לא בטוח, אני לא מוכן להמר על כך שלא יהיה הפסד מסוים מבחינת ההישגים הלימודיים. אבל מה שברור הוא שבצורה כזאת תלמידים ילמדו כל הזמן בבית הספר, האווירה בכיתה תהיה שונה, המורים ישחקו פחות, אפשר יהיה לתת תשומת לב לכל אחד מהילדים, זה סיפור אחר לגמרי. זה לא אותו בית הספר, ואז אנחנו לא נהיה המדינה, בין המדינות המובילות בגודל כיתה. ואני משוכנע שגם ההישגים הלימודיים, בסופו של דבר, גם אם הם ייפגעו, ההפסד יצא ברווח. וכולם רוצים בזה, זאת אומרת, כולם היו שמחים שיהיו כיתות קטנות יותר. כולם רוצים בזה. תראה, כולם רוצים בזה. אני שלחתי את הדברים למשרד החינוך, אני נפגשתי עם אנשים ממשרד החינוך, אף אחד לא הצביע בפניי איפה הטעות הקולוסלית שלי, אבל אני לא מתחשבים, תשמע, אנשים בסך הכל, יש איזה לפעמים קיבעון מחשבתי או דברים שכאילו מוכרחים להיות כך ולא אחרת. העובדה היא שבסגר השני בקורונה הייתה תקופה של שבועיים או שלושה שכל בתי הספר היסודיים פעלו 5 ימים בשבוע בקפסולות. זאת עובדה. כמעט כולם, 90%, אחרי שמשרד החינוך אפשר לרשויות המקומיות להיערך, זה מה שהיה, אבל נוטים לשכוח את זה. וחבל, משום שכל תקופה של משבר יוצרת גם הזדמנויות חדשות. אז פה היה אפשר לעשות הרבה מאוד דברים חדשים שאני לא רואה שקרו, והסיסמה היא כאילו לחזור לשגרה. לחזור לשגרה זו טעות, כאשר נוסדו כל כך הרבה אפשרויות פרקות. רק דוגמה נוספת. חוזרים לשגרה, מפחיתים את מספר בחינות הבגרות. האם הפחתה של מספר בחינות הבגרות זה ההישג? כשאתה מפחית את מספר בחינות הבגרות, אתה מגדיל את מספר המקצועות שלכאורה לא חשובים. אולי אפשר היה לחשוב על ביטול בחינות הבגרות בכלל? אם היו מבטלים את בחינות הבגרות... אולי, עם השאלה הזו אנחנו ניפרד הבוקר. תחום בלס ממרכז טאוב, אני מודה לך מאוד, תודה רבה. תודה לך. ועוברים כאן לדוח מבקר המדינה על התנהלות הממשלה הקודמת במשבר הקורונה. איתנו ליאורה שמעוני, מנהלת חטיבת חברה ורווחה במשרד מבקר המדינה. שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב. מסתכלים על הדוח, בהחלט, וגם רואה, מסתכלים על הדוח של מבקר המדינה, ומה המסקנה העיקרית? שהמשבר הזה לא נוהל בעצם. זאת אומרת, הוא איכשהו התגלגל.
תראה, כשאנחנו מסתכלים באמת על הדוח שאנחנו עשינו ופרסמנו אותו אתמול, אז אנחנו רואים למעשה קו אחד שהוא מחבר בין כל הנושאים שאנחנו בחנו אותם, ובחנו את הנושאים בזווית מאוד רחבה, ממש מקיפה נושאים רבים מאוד. והקו המחבר הוא הצורך בהתארגנות מוקדמת לקראת אירועים מהסוג הזה, על אף שמדובר פה באירוע שהוא אירוע חריג מבחינת הקיום שלו, תודה על האל, באמת שזה לא קורה לנו בצורה שגרתית, אבל תוכניות מגירה לאירועים מן הסוג הזה, זה הדבר הבסיסי שצריך להיות. זה מצד אחד. מצד שני, אנחנו רואים את איך התארגנו בפועל ואיך פעלו בפועל כל הגופים שאמורים לטפל במשבר מהסוג הזה, ולצערנו ראינו כאן הרבה מאוד דברים שהתנהלו לא בדרך שבה היו מצופים להתנהל, אם מבחינת תהליכי קבלת ההחלטות ואם מבחינת ההוצאה שלהם לפועל. למשל, בואי ככה ניתן כמה היילייטס מהדוח הזה. למשל, פרויקטור הקורונה, זה היה דבר שנגרר חודשים ארוכים. כן. הפרויקטור הקורונה היה אמור להיכנס את תפקידו בשלב כלשהו, אני כרגע לא זוכרת בדיוק את התאריך של הכניסה, אבל הוא לא נכנס לתפקידו מזה 4 חודשים, הוא התמאמה ולא נכנס, לא מצידו כמובן, זה לא באשמתו, אלא משום שהיו גורמים שונים גם בתוך הממשלה, שלא הביאו את הכתב מינוי שלו לאישור בממשלה. לכן זה לקח 4 חודשים. קודם כל לפני זה, עד שמצאו אחד, אז אני אזכיר שחיפשו וחיפשו, לא יודע מה חיפשו ואת מי חיפשו, ואחרי שמצאו, אז גם אז וגם אחרי שמינו אותו את גמזו, לא היה ברור מה הוא בדיוק עושה. לקח הרבה זמן עד שגם קבעו את מסגרת האחריות והתפקידים שלו. היו כאן פערים גדולים, הדבר הזה, אנחנו לא נכנסים לתוך שלב המינוי של הפרויקטור, אבל כולנו זוכרים שלקח באמת, כפי שאמרת, זמן, ועברו מאחד לשני עד שמצאו את אותו אחד שהיה מוכן לקחת על עצמו את התפקיד הזה. בסופו של דבר לקח הרבה זמן, 4 חודשים, כפי שאמרתי, עד שהוא קיבל את כתב המינוי ועד שהוגדרו לו הסמכויות. זה תהליך שהוא פגע באמת בדרך של הוצאת הטיפול, במיוחד הטיפול הרפואי, כפי שאנחנו כמובן יודעים, אנחנו מדברים, הפרויקטור היה אמור לנהל את המהלך הרפואי, הטיפול הרפואי, מבחינת ההחלטות שצריכות להתקבל במסגרת מערכת הבריאות, ולקח לזה הרבה מאוד זמן, היו לזה השלכות כמובן גם לגבי ההמשך. זה דבר שהוא לא רצוי ולא נכון ולא תקין לעשות את זה בעת מהסוג הזה. מה גם שלו היו פועלים על בצדר, באופן הנכון, וידעו שמיד כשקורה אירוע מהסוג הזה, צריך להקים את המנגנון האופרטיבי, שנקבע לכך מראש. דרך אגב, יש, מנגנון אמור היה להיות רחל, אבל התפקיד לא עבר לרחל. אז אם לא לרחל, היה צריך לעשות מנגנון אחר, חלופי, שהוא זה שייכנס, הוחלט שזה יהיה אותו פרויקטור. לו היו באמת פועלים כך מהרגע הראשון, ויודעים שהמנגנון האופרטיבי הוא מנגנון קריטי מבחינת ניהול ההתמודדות הזו, אז ייתכן שהיינו נמצאים כבר אז במקום קצת יותר טוב. אז אני רוצה להתאפס במילה קצת, אני רוצה להתאפס רגע במילה קצת יותר טוב, כי הרי זה לא סימפוזיון תיאורטי. לו זו הייתה מלחמה צבאית, אז היינו אומרים היו פחות הרוגים. זו מלחמה אזרחית, ואולי צריך לומר, לו הדברים היו מתנהלים יותר טוב, אז היו פחות מתים. תשמע, אני לא רוצה להיכנס לאפיק הזה של לשאול מה היה קורה אילו ואיך, כי הדברים האלה הם לא ממש ממש, אתה יכול למדוד אותם בצורה, בדלתות שקראו כאן של פרקי הזמן הארוכים מדי לכניסה לתפקיד, אבל כן אני יכולה להגיד לך שנכון, אנחנו מדינת ישראל היא מדינה שחיה בחירום תמידי, גם מבחינה חוקית דרך אגב, אבל אין ספק שלמדינת ישראל שיש לה איום ביטחוני, יש לה תוכניות מגירה לגבי כל אירוע ואירוע שיכול לסכן את קיומה. לו חס וחלילה שלא יקרה מצב כזה, ותהיה מלחמה רב חסידית, ברור שפותחים את המגירה, צהל ומערכת הביטחון בכלל, פותחים את המגירה ויודעים כיצד הם צריכים להתנהל. הם לא מחכים עכשיו שבוע, שבועיים, עד שיתארגנו פחות או יותר, וההתחלה קצת צולעת וקצת לא, יש חבלי לידה, אלא מיד ב-day one, ממש ממש, בדקה הראשונה, נכנסים לפעולה,
פעולה כמו שצריך, לפי התרגולת שהייתה לפני כן, לפי ההחלטות שהיו לפני כן. כולם יודעים מה המשאבים, מה כוח אדם, מה תורת ההפעלה ומה תורת הלחימה, ונכנסים מיד לפעולה. עכשיו, זה לא שהייתה כאן, המגפה הזאת היא out of the blue. בואו נדייק. ארגון הבריאות העולמי כבר משנת 2005 מתריע שמגפה כזאת עולמית, מגפה פנדמית, עלולה להתרחש. מ-2005 גם מדינת ישראל יודעת ונערכת לקראת אירוע מהסוג הזה, הכינה תוכנית שנקראת נחשול בריא, גם אנחנו מזכירים אותה בדוח, ומעת לעת גם מתרגלת ומכינה מכינה את מדינת ישראל להתמודדות עם האירוע מהסוג הזה. ואכן גם ב-2019, כמדומני, נכתב ועודכן הנחשול בריא. כל גוף וגוף החל ממערכת הבריאות, וחלד במשרד האוצר, ועבור דרך ביטוח לאומי וכולי וכולי, כולם היו צריכים להיערך לקראת אירוע מהסוג הזה. זאת לא הפתעה גמורה. זאת הפתעה במובן של... אבל את יודעת מה הבעיה עם תוכניות מגירה בישראל? שגם כשקורה משהו, הן נשארות במגירה. הרי ראינו את זה מספיק פעמים. אין פה באמת... א', עדיף שהם יישארו במגירה שלא נצטרך אותן. אבל כאשר צריך אותן, אז איך אתה באמת הופך משהו שהוא נמצא במגירה, ואתה ביום יום לא משתמש בו, אחרי אתה שוכח אותו, אתה עלול לשכוח, אתה עלול לא לזכור מה לעשות, בזמן אמת אתה בכלל לא מתייחס, באמת בזמן אמת לא התייחסו, איך אתה מונע את זה? באמצעות זה שאתה עושה תרגולות, באמצעות זה שאתה קובע בעלי תפקידים, אתה קובע את הפורומים, יש גם תקנון לעבודת הממשלה, שעוסק בנושא חירום, גם שם מוגדרת עבודת הממשלה, כיצד היא צריכה לעבוד בחירום, וזה היה מצב חירום, ללא ספק, שצריך היה להיערך, להתארגן, על פי הערכות המוקדמת. זה לא נעשה. פורומים שהיו צריכים לעבוד לא עבדו. קבינט הקורונה לא הוקם. המשרד הבריאות שהיה אמור לעסוק רק בתחומים הבריאותיים, כלומר להיות גם הגוף המנחה, הגוף שקובע את המדיניות, הגוף המקצועי, שזה תפקידו, הוא לא משרד הבריאות, הוא לא גוף אופרטיבי, הוא לא יכול להפעיל תהליכים, אין לו את היכולות וזה גם לא התפקיד שלו. לכן משרד הבריאות הוגדר כגורם המנחה המקצועי ואחראי על כל התחום הבריאותי, אבל התפעול עצמו, גם על פי התוכניות, היה אמור לעבור אל רחל, שזה משרד הביטחון, שזה דבר שלא קרה. עכשיו, אנחנו יודעים, משרד הביטחון, רחל, יודעים להפעיל מערכות כאלה, ולכן לקח הרבה זמן עד שפיקוד העורף נכנס... רחל זה רשות החירום הלאומית. אתם מן הסתם קראתם את הפרוטוקולים של הדיונים למיניהם. יש שם איזה סודות מדינה? למה הציבור לא קורא? למה הציבור לא יכול לראות את זה? מה יש שם? אני לא יכולה להגיד לך למה, אבל אני יכולה להגיד לך, כן, זה פרוטוקולים כמו שאנחנו רגילים לקרוא בכל מקום אחר. שאלה טובה, מדוע יש את זה חיסיון ל-30 שנה? אני יודעת. אני יכולה לומר לך שאנחנו כן מתבססים על הפרוטוקולים האלה. בחלק מהדוחות שלנו אנחנו מתבססים על הפרוטוקולים, אנחנו לא מצטטים מילה במילה, אבל כן, אתה יכול לראות את זה גם בדוחות שמדברים על קבלת ההחלטות בדרג הלאומי, גם בנושא מהתקציב. אם תעיין שם, תראה שאנחנו באמת מביאים מדברי השרים, אנחנו עושים פרפרזה על מה שהם אומרים, כמובן לא מצטטים מילה במילה, אבל למה והאם זה נכון? שאלה שאולי באמת צריך לדון בה, אולי הציבור צריך לדון בה ולשאול את עצמו. תקשורת יכולה לשאול את זה. דנים. רציתי פשוט להבין ממך, אולי באמת יש שם איזה מי יודע מה. ליאורה שמעוני ממשרד מבקר המדינה, אני מודה לך מאוד, תודה רבה, בוקר טוב. בבקשה, שלום שלום. מצטרפת אלינו עכשיו חברת הכנסת מיכאל וולדיגר, מהציונות הדתית, יושבת ראש השדולה לבריאות הנפש בכנסת. שלום לך, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב, שלום וברכה. אתה תופס אותי בדיוק עכשיו בגוש עציון, בתוך סיור בבית ספר ראשית, שזה בית ספר מכיל, שפעם היה נקרא משלב, שכולל בפנים ילדים עם מוגבלות, וזה פשוט פותח את הלב, אז אני רק אומרת את זה פה לקהל המאזינים ומי שמקשיב לנו, מלבב, באמת מלבב. יום מיוחד. הכל בסדר שם? פתחו ברגל ימין? פתחו ברגל ימין, וברוך השם, אנחנו רגע שמים בצד את הקורונה, כן נכון לפתוח, לא נכון לפתוח. פתחו, בואו ניתן לילדים את המהירה, ואני רואה פה ילדים נכנסים בחיוך, וזה פותח, זה פותח, ואני מאחלת באמת בהזדמנות זו לכל תלמידי ישראל, שנת לימודים פוריה ומוצלחת, ולמורים ולצוותים, אתה יודע, זה באמת משהו חשוב ויקר לנו. עתידנו.
ללא ספק. ואומר משרד החינוך, השנה נשים דגש מיוחד על הנושא הרגשי והנפשי של התלמידים. זה הלקח הנכון מהשנה שעברה? אז אני בהחלט מברכת את, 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 את השרה ואת המשרד, שבהחלט שמו את, את, את הדגש על החוסן הנפשי והרגשי של תלמידי ישראל. אני מקווה גם שזה יבוא לידי ביטוי בתוך התקציב שלנו, ולא רק כאמירה פופוליסטית. כי בהחלט, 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 החוסן הרגשי, החוסן הנפשי זה א' ב', זה הצורך הבסיסי ביותר כדי שכל התלמידים, כולם, לא דווקא אלה שצריכים ומתקשים, אלא כולם צריכים את הדבר הזה. נגיד לך את האמת, גם אנחנו, כולנו חווים גם לפני הקורונה, בוודאי תוך כדי הקורונה, את הקשיים, את המשברים, ואנחנו צריכים את העזרה, את היכולת להתמודד עם המשברים האלה ולצמוח מהם. איך אתם בכנסת תדאגו או תשתדלו שהדבר הזה באמת יתבצע על ידי משרד החינוך? יקבל תקציבים, יפעל בכיוון הזה? אז אני קיבלתי אתמול את החוברות ואת את כמות המסמכים שאני צריכה לקרוא אותם היום, כנראה אני כבר לא ישן, לגבי התקציב ואיך הוא ייראה, לגבי חוק ההסדרים, אני מקווה שזה אכן יופיע שם, נבחן, נסתכל, ובהחלט אני לא מתכוונת להצביע כך או אחרת באופן אוטומטי, אני אקרא ואלמד, ובמידה ויהיה דברים שהם חסרים, אנחנו בהחלט נביע את התנגדותנו ואת מחאתנו על הצרכים שנלקחו מהתקציב ולא באים בחשבון. וכנראה שיהיו כאלה, מן הסתם. הלו? הלו? אני אומר שנראה לי שבנושאים כאלה טוב ואפשר גם להתאחד פוליטית, אני מניח שבנושאים אחרים פחות. את רוצה שנקלקל קצת את האווירה, נדבר על הפגישה של שר הביטחון עם אבו מאזן, דברים כאלה? תקשיב, אני חושבת שבאמת בנושאי חינוך ובנושאי בריאות הנפש וחוסן הנפשי של התלמידים שלנו, אין כאן ימין בשמאל. זה דברים חשובים כל כך לכולם, לכל האוכלוסיות, גם הלא יהודיות. אנחנו צריכים להתרכז כרגע בזה, כי אנחנו ביום הראשון ללימודים, יום חג, וזה חשוב. לגבי הפגישות הביניי המיותרות והכל כך לא מתאימות, אני אשמח להשאיר את זה לפעם אחרת, אבל יש לי הרבה הרבה מה לומר לגבי זה. לגבי זה, לגבי ההלוואה, עזוי, דברים עזויים קורים לנו, ואני מצרה על כך. אז בואי נשאיר את זה באמת לפעם אחרת. יהיו עוד הזדמנויות, אני בטוח. חברת כנסת מיכל וולדיגר, הציונות הדתית, יושבת ראש השדולה לבריאות הנפש בכנסת. תודה רבה לך ובוקר טוב. תודה רבה, ושוב, יום מוצלח, שנה טובה ומוצלחת, שנת לימודים פוריה. לכולם. בוקר טוב למשה כהן, מנכ"ל יד שרה. בוקר טוב. אתם כמובן ארגון ידוע מאוד וחשוב מאוד ועוזר לאנשים, וכמובן גם נרתמתם למשבר הקורונה, ואנחנו שומעים שהמצב לא מעודד כרגע. מה קורה אצלכם בנקודה הזו עם מכשירי הנשמה, בלוני חמצן, כל הדברים האלה שאתם יודעים כל כך טוב לספק לאנשים נזקקים במצוקה? המצב גרוע, לא קל, הוא גרוע. אנחנו בארבעת הגלים הצלחנו להגיע לעשרות אלפי חולי קורונה, זה במסגרת ההשלה של יתרה, במסגרת האשפוז בית שיתרה מובילה מזה שנים רבות, ואנחנו הגענו כרגע לאיזשהו משבר קשה מאוד, שבו אנחנו כבר הודענו למתנדבים שייתכן, למרות הרצון הגדול, למרות באמת צריך לומר מילה על המתנדבים הנפלאים של יתרה, 7,000 מתנדבים, כולם מבוגרים, שלא הסכימו לפספס ולו יום אחד, ולא משנה, עוד לפני החיסון ואחרי החיסון היום, בשיא הגל הראשון, המשיכו לתת. באנו אליהם ואמרנו להם, תראו, אנחנו לצערנו הרב ייתכן, וכבר בשבוע הבא לא נצליח לספק חמצן לעם ישראל. אין לנו, נגמר. אנחנו היום מחזיקים אלפי מחוללי חמצן בבתים של חולי קורונה. לא יכולים לעמוד בנטל הזה. אנחנו מגיעים היום ללמעלה מ-11,000 מאומתים כל יום. 11,000 מאומתים מייצרים מאות חולים קשים, שרובם ככולם צריכים חמצן. קופות החולים, בתי החולים, לא יכולים להמשיך לתפקד אם לא יהיה להם את החגורת בטיחות של יד שרה בבית, שהם יודעים שהם יכולים לשחרר חולים לבית עם חמצן. וכאן אנחנו נמצאים היום. הרי כל מערך האשפוז הבית, כל חברות אשפוז הבית, בסופו של דבר נשענות על מערך האשפוז הבית של יתרה, על החמצן של יתרה. קופות החולים קיבלו ממשרד הבריאות מיליארדים
כדי להכניס אנשים הביתה. אז בואו נבדוק כמה אנשים מאושפזים היום בבית דרך קופות החולים. אין לנו 100 חולים. לעומת יצרה שאנחנו היום עם 2,000 חולי קורונה בבית. וזה מצוקה קשה עכשיו. מאוד. קשה ומסוכנת. כן. תראה, אנחנו מדברים בסך הכל על מכשיר לא יקר ולא נדיר, זה לא איזה מכונת אקמו או משהו כזה, אנחנו מדברים על בלוני חמצן ודברים מהסוג הזה. איך יכול להיות שבמערכת הבריאות הישראלית אין מספיק ולא נערכו מספיק? הרי בתחילת הקורונה רצו ברחבי העולם להביא מכשירי, אתה זוכר, מכשירים לבתי החולים, היה עודף, מה קרה מאז? אגב, כבר אז אמרנו למשרד הבריאות, אל תביאו מחוללי חמצן, בתי חולים לא צריכים מחוללים, יש להם חמצן בקירות. הם הביאו מחוללים לטובת אשפוז הבית, ואנחנו ביקשנו למשרד הבריאות, תנו לנו, אנחנו נחזיר לכם, בעזרת השם, אחרי הקורונה נחזיר לכם את המחוללים. טוב, הם כמובן לא הסכימו לתת, אז הם מכרו לנו, אמנם הם מכרו קצת במחיר סמלי, אבל מכרו לנו, לא הסכימו לתת לנו את זה. אגב, הרבה מאוד מחוללי חמצן, מדינת ישראל שלחה לצ'ילה וכדומה, וכן, השאלה הזאת היא שאלה חזקה שאת התשובה עליה צריכים לתת כדי משרד הבריאות, שלצערנו הרב עכשיו פנינו שוב למשרד הבריאות. אני ביקשתי פגישה עם השר, השר לא הגיע לנסיבות אובייקטיביות, לישיבת ממשלה שהתמשכה, הגשנו הצעה לשולחן, אמרנו להם בואו תעזרו לנו לרכוש מחוללי חמצן, דבר שיציל חולים, דבר שיחסוך מיליונים במדינת ישראל. דבר שיוריד מסה ענקית של חולים שמגיעים לבתי חולים. אנחנו יודעים היום שבאזור ירושלים, לדוגמה, חולי קורונה לא מתאשפזים בבתי חולים, שולחים אותם לבתי חולים באזור המרכז, וכבר מתחילים לשלוח אותם דרומה וצפונה. הדבר הזה פתיר. צריך שמשרד הבריאות, שר הבריאות, יועיל בטובו לקחת פשוט את המסמך שהגשתי לו, להגיד לי, תשמע, אני רוצה, אני לא רוצה, אני חושב שזה טוב, אני חושב שזה רע, אבל תגיב. יושבים היום מאות אלפי אנשים ומחכים לבשורה, ולצערי הרב, אין לנו בשורה היום. ויותר מכך, אנחנו עלולים להגיע כן. למצב שבעוד שבוע, כמו שאמרתי, אין חמצן. אני מוכרח להגיד לך, משה, שהדברים שלך מדאיגים מאוד. אני מקווה שדברים יזוזו בכיוון נכון. הנכון. מה נאמר? זה לא נשמע טוב. חייבים. בכל זאת מאחל... אני אסיים פה בגלל קוצר הזמן, אבל מאחל לך ולמתנדבים של יד שרה הרבה בהצלחה בהמשך, ותודה על מה שאתם עושים וממשיכים לעשות. תודה לך. תודה רבה לכם, זה באמת הזדמנות להודות לאותם מתנדבים. תודה רבה, בוקר טוב ושנה טובה. שנה טובה. עוברים לא לגמרי במנותק מזה לאבי בלומנטל, יועץ משרד הבריאות למגזר החרדי. אנחנו מדברים מדי פעם. שלום לך, בוקר טוב אבי. בוקר טוב לך. איך אתם מסבירים את את הזינוק הדרמטי למדי בתחלואה במגזר החרדי בימים האחרונים? יש לכך הסבר מאוד מאוד פשוט. זו מגפה ומגפה מדבקת. ולמרות שהיו תיאוריות על חסינות עדר וכדומה, אני חושב שזה פשוט הגיע אלינו באיחור גדול מאוד, כיוון שהחרדים יצאו לחופשה אחרי הציבור הכללי, ובשלושת השבועות כאשר כל הציבור הכללי כבר יצאו לחול, ואולי היו גם כן אירועים ומופעים, אז בציבור החרדי לא חגגו כי אין חתונות ואין שמחות בתקופה הזאת, אז זה פשוט הגיע אלינו באיחור, וברגע שזה הגיע, זה תפס גם את הציבור אצלנו, ומטבע הדברים, הנושא הדמוגרפי ואורח החיים הביאו להתפרצות גבוהה ביותר. ומערכת החינוך החרדית שנפתחה קודם? נכון, מערכת החינוך החרדית, הישיבות, והעובדה שגם כן אנחנו רואים שגם הם מחוסנים יכולים להידבק בנגיף, כולנו ביחד תרמו לעלייה באמת... קיצונית הזאת. אנחנו אתמול היינו כבר עם יותר מ-20% מהתחלואה בציבור החרדי, 2,550 חולים, וזה באמת מטריד מאוד, בפרט כשאנחנו נמצאים ערב החגים, והמחשבה נכון. שאולי גרוע יותר לפנינו. אז בחגים הקרבים,
אתה מאמין שתהיה אכיפה ושמירה בבתי הכנסת, בכותל? זה יקרה הפעם? תראה, זו שאלה שאתה צריך להפנות אותה למשרד לביטחון פנים ולמשטרת ישראל. אני חושב שהדבר הזה נחוץ. אני חושב שהוא כמובן צריך לעשות במידה שוויונית, ושלא יהיה מצב שהציבור החרדי מרגיש שבאים ונטפלים אליו ומגיעים לאכוף מסכות בתוך בתי כנסת, כאשר בתוך קניונים שבדיוק אותו דבר שם לא, אבל צריכה להיות אכיפה בכל מקום. זה בסופו של דבר, אתה יודע, הנגיף לא בודק אם יש לבן אדם כיפה או לא, הוא מדביק והוא מסכן, וודאי שצריכה להיות אכיפה. אתה שואל אותי מה אני חושב בפועל שיהיה, לאור האינדיקציות שיש לנו מחגים קודמים, ובכלל מהחודש האחרון, אני חושב שלא במידה מספקת. תראה, אתה גם בוודאי שומע את ההנהגה החרדית. הם בהתקפות על הממשלה, הם בכלל במישור פוליטי. האם כל ההתנהלות הזאת נותנת לגיטימציה למגזר החרדי לצפצף על ההנחיות של הממשלה ועל הבקשות של הממשלה? אתה צודק בעובדה הזאת, ואנחנו במסגרת הפעילות של מתי הסברה מתמודדים ומתעמתים בדיוק עם הטיעון הזה. אל תסתכלו מי אמר, תסתכלו מה נאמר. נכון שיש נטייה לייחס לכל החלטה או הנחיה מצילת חיים כאילו זה הגיע מאותו קבינט שאנחנו מודרים ואנחנו באופוזיציה. אני אומר, בסופו של דבר תסתכלו, אתם נמצאים בתוך חלל סגור, במשך 12 שעות בראש השנה, למעט איזו הפסקה באמצע לקידוש, ועוד ככה אולי בין תפילת מנחה לערבית. אני שואל, באמת, אתם מסכנים, אתם מסתכנים, שימו מסכה, תעדיפו חללים פתוחים, זה בסופו של דבר לטובתכם, אל תסתכלו מי קיבל את ההחלטות. תסתכלו מה ההחלטות האלה אומרות. זה החלטות שמצילות אתכם, זה החלטות שמורות עליכם, זה מגן עליכם. ואגב, הם רואים את התחלואה. שים לב, למשל, שבנושא החיסונים יש בשבועיים האחרונים קפיצה אדירה בציבור החרדי. היה שבוע מבצעי התחסנות בתוך הישיבות, ויש הרתמות. זאת אומרת, ישנה הבנה. יש קושי כאשר, שוב, התמודדנו עם זה בגלים הקודמים, שהיינו צריכים להסביר למה הפגנות בבלפור מותר ולוויה אסור, ועכשיו אנחנו צריכים להסביר למה הופעה של עומר אדם בחלל סגור אסורה, ובכותל, שזה מרחב פתוח, יש מגבלה של 8,000 איש. זה יוצר קשיים, אנחנו מתמודדים איתם. אני אומר בסוף דבר, רבותיי, אל תסתכלו אם אתם בכותל. אני רוצה לשאול אותך מעבר לזה, בוא נלך קצת קדימה. אתה חושב שאומן זו פצצה מתקתקת? תראה, שוב, ככל שישנו אירוע שיש פה התקהלות גדולה של הרבה מאוד אנשים ושמעורב בזה כניסה ויציאה מהארץ, ברור שזה מעלה את הסיכון, אבל נקבע מתווה שבסופו של דבר הוא מתווה מאוד מאוד אחראי, בדיקות PCR לפני העלייה למטוס, בדיקות PCR שמדינת ישראל מבצעת אותם לפני החזרה ארצה, לאנשים שמחוסנים בשלישית יש פטור מבידוד כ-14 יום מיום מתן החיסון, או מי שכבר התחסן ויצא מהארץ כשבוע אחרי המנה השלישית, אז יש פטור עד לקבלת התוצאה השלילית. בסך הכל המתווה הזה מגלם בתוכו לוקח, מביא בחשבון את הסיכונים ומנסה לנטרל אותם. אוקיי, הבנתי שאני לא אצליח, אני לא אצליח להדביק אותך לביטוי הלא מוצלח הזה. בכל אופן, אבי בלומנטל, ראש מטה הסברה החרדי במשרד הבריאות, אני יודע בנקודה הזאת, תודה לך, בוקר טוב. תודה לך. אני אגיד בסוגריים שביקשנו את תגובת משרד הבריאות לנושא של יד שרה ולפניות לשר הבריאות ולמצוקה הנוראית שמה שמעוטטים מיד שרה לגבי מכונות חמצן. אין תגובה כרגע ממשרד הבריאות לדברים האלה. בוקר טוב לשר זאב אלקין. תקווה חדשה. בוקר טוב, בוקר טוב. שלחת את הילדים כבר לבית הספר? בדיוק, הגעתי כרגע למשרד אחרי שהבאתי שניים לבית הספר ועוד אחת לגן חובה. אני בשלב הזה של החיים שגן חובה. ואמרת לעצמך, עשיתי את המעשה הנכון כשהכנסתי אותם למערכת ב-1 בספטמבר? אני חושב שבסוף אני מפריד בין שני הכובעים. הכובע שלי כמי שיושב בקבינט קורונה, מקבל החלטות ואומר מה את דעתו, לבין אזרח, כמו כל שאר האזרחים, שברגע שההחלטה מתקבלת, אני פועל על פיהם. ולכן עשיתי, כמו כולם, כמו כל עם ישראל, בדיקות אנטיגן, ושמחתי כולם יצאו שליליים, ושלחתי אותם לבית הספר, ולגן, בתקווה שגם ייהנו, גם ילמדו, ובעזרת השם גם לא יצטרכו להיכנס לבידודים או חס וחלילה להחלטה.
יפה, שיהיה בהצלחה. עכשיו בוא נדבר קצת על הפוליטיקה. אני ראיתי שהפגישה של גנץ עם אבו מאזן העלתה לך את הסעיף, מה קרה? היא לא הייתה לי את הסעיף, אבל אחד, יוט וגנץ בא לי שם עם מכוות מדיניות כאלה או אחרות כלכליות יותר נכון, אבל עדיין אני סברתי שהיה נכון לקיים על זה דיון בקבינט לפני שבאים עם חבילת מתנות למישהו שבמקביל פועל לשים את גנץ על ספסל נאשמים בהאק, הרי זה היה אבסורד, כן? אבו מאזן הוא זה שהגיש את התלונה בהאק, הוא זה שמקדם אותה בכל הכוח, במסגרת התלונה הזאת בין השאר גם שר הביטחון כמי שהיה רמטכ"ל במבצע צוק איתן וקצין צה"ל בכיר בהזדמנויות אחרות, הוא עלול להיות אחד מהמואשמים בתהליך הזה בהאק, ולבן אדם הזה שמנסה לשים אותו מאחרי סורק ובריח בבית המשפט בינלאומי, בא גנץ להביא מתנות כלכליות. לשיטתי מדינת ישראל לא צריכה לעשות מקוות כלכליות לרשות פלסטינית עד שהיא לא תמשוך את התביעה בהאק. תראה, הממשלה, גם זאת וגם זאת שהיית חבר בה קודם, מנהלת מסע ומתן עם החמאס, מעבירה לו כסף בכרטיסים, במזוודות, ועם אבו מאזן לא מדברים. זה הגיוני? זה אינטרס של ישראל? קודם כל, גם הממשלה שהייתי חבר בה קודם, של נתניהו, וגם הממשלה הזאת, לא מדברת עם החמאס, בטח לא ישירות. זה נכון שיש כל אנחנו מיני... אנחנו כבר מעבר לזה, מר אלקין, הוא בטח לא ישירות. אנחנו יודעים כבר, עם ישראל לא ילדים קטנים. מנהלים מסעים ומתנים עם החמאס, דרך המצרים, דרך מי שלא יהיה. אנחנו כבר מעבר לזה. עדיין אני חושב שחשוב להקפיד על זה, כי אם אני אגיד כמוך שאין הבדל, אז מחר נראה את בכירי מדינת ישראל מבקרים לא רק ברמאללה, אלא גם בעזה אצל חסן בר, ואני לא רוצה לראות את התמונות האלה. עדיין כדאי לזכור מי עומד מולנו, מי זה חמאס. זה ארגון טרור, וזה לא נכון לנהל איתם שום מסע ומתן ישיר. עכשיו, לגבי השאלה שלך, האם לא מדברים עם אבו מאזן? מדברים גם עם אבו מאזן, זאת לא השאלה. אפילו לא השאלה עצם הביקור של שר הביטחון אצל אבו מאזן, למרות שעוד פעם, אני לא הייתי הולך לבקר אצל מישהו שמנסה לשים אותי בכלא, כן? זה נראה לי קצת... מזוכיסט, אבל, כן, אבל מעבר לזה, מר אלקין, מעבר לסיפור, כמובן זה לא ירח דבש וכולי, אבל האם זה לא אינטרס ישראלי שחוזרים עליו במערכות הביטחון, וחוזרים עליו לאורך השנים ואומרים שזה אינטרס ישראלי שא' יהיה יותר סגסוג כלכלי בצד של הרשות הפלסטינית, כדי שיהיה להם מה להפסיד בענייני טרור ודברים אחרים, ו... שיתוף פעולה ביטחוני, שהוא באמת אינטרס ישראלי. השר הביטחון הלך ונפגש כדי לחזק שיתוף פעולה ביטחוני ואולי גם כלכלי. קודם כל, שיתוף פעולה ביטחוני הוא אינטרס שלהם לא פחות משלנו, אפילו יותר. אבו מאזן ואנשי ממשלה שלו לא היו שורדים דקה ללא פעילות ביטחונית שלנו שמקסחת את הראש לחמאס כמו דשא באופן קבוע ביהודה ושומרון. הרי ראינו מה קרה ברצועת עזה. ואבו מאזן לא מסוגל להגיע לשם היום, ולכן האינטרס שלהם בשיתוף פעולה ביטחוני איתנו, כדאי כל הזמן לזכור את זה, הוא יותר גבוה מהאינטרס שלנו בשיתוף פעולה איתם. לכן הם לא עושים לנו טובה בעניין הזה בשום דרך, אלא להפך עושים טובה לעצמם, ובמידה רבה בזכותנו הם עדיין קיימים כמי ששולט בערים פלסטיניות ביהודה ושומרון ברשות פלסטינית. זה דבר אחד. הדבר השני, בוודאי שאין שום דבר נגד סגסוג כלכלי ברשות פלסטינית, מאחל להם בהצלחה. אבל אם אני צריך להביא להם מתנות כלכליות, גם אם זה הלוואה על חשבון מקדמה של המיסים שאנחנו גובים בשבילם, וכסף שלהם לא שלנו, זה נכון. אבל אם אני עושה להם מחווה כזאת של מקדמה, אין לי סיבה לעשות את זה כל עוד שהם פועלים נגד קציני צהל וחייליו. בהאק, ואני חושב שזה א' ב', ו... גם הם צריכים לדעת שיש תג מחיר לניסיון לשים את מפקדי צהל בכירים מאחרי סורג ובריח בהק ולהקשות על הפעילות של מדינת ישראל. למה אנחנו צריכים לתת את הלחי השנייה? ולכן אני סברתי שמכוות פגישה אין לבעיה עם פגישה. אם גנץ מרגיש בנוח לפגוש את מי שרוצה לשים אותו בכלא ומשלם מספרות למחבלים גם היום, בחירה שלו, אני לא קובע לכל אחד מי להיפגש, כן? אני בוחר את הפגישות שלי ושהוא יבחר את הפגישות שלו. אבל אם בנוסף לפגישה מביאים חבילה של מתנות, גם אם הם לא כאלה מפליגות, אבל מתנות כלכליות,
אני חשבתי שזה היה נכון אם היה קודם מתקיים דיון בקבינט, ויכול להיות שהייתי נשאר שם בדעת מיעוט, כן? אני, הדעה שלי אולי חריגה. אגב, לא רק בממשלה הזאת, גם בממשלה הקודמת, כשאני הצעתי לראש ממשלה לשעבר נתניהו, להבהיר לרשות פלסטינית שיש תג מחיר על מה שהיא עושה לנו בהאג, לצערי לא נעניתי. גם שם הייתי בדעת מיעוט, אבל עדיין זה אני חושב שחובתי להגיד את דעתי. טוב. אתה עובד על זה שיהיה רוב לקואליציה בתקציב? כן, בהחלט. אתמול קיימנו שורה של פגישות במשרד האוצר. אני לא חושב שיש היום מפלגה שרוצה לפרק את הממשלה. אני חושב שכל מרכיבי הקואליציה מבינים שהציבור במדינת ישראל רוצה יציבות, רוצה תקציב, רוצה שסוף סוף ממשלה תוכל לעשות, כן, ולא שיתוק שהיה לנו במשך כמה שנים ועוד מערכת בחירות, ולכן אני כן, מקווה ש... כן, אבל אתה יודע, הסוציאליסטים מתעקשים, הסוציאליסטים אצלכם מתעקשים שם, הם לא רוצים רפורמות חקלאות, הם לא רוצים הגדלת גיל הפנסיה, כל הדברים אני האלה, לא מה יהיה? אני לא מכיר חוק הסדרים אחד שלא היו ויכוחים סביבו, עברתי כבר הרבה, גם כיור קואליציה, גם כשר בממשלה, כחבר כנסת, ולכן תמיד יש דרמות ותמיד יש ויכוחים ותמיד יש רפורמות שרוצים לשנות אותם או להוציא אותם מחוק ההסדרים. לא היה חוק הסדרים בלי זה. זה מה שנקרא, אם זה יהיה בלי זה, אז כולם ירגישו שזה לא משהו, לא, תקציב לא אמיתי וחוק הסדרים לא אמיתי. אבל אני מקווה שבסוף בסוף ימצאו את הדרך לפשרות, ושוב, כדאי לזכור את התמונה הכוללת. תמונה הכוללת שמדינת ישראל צריכה תקציב, צריכה יציבות כלכלית, ובוודאי ובוודאי תוך כדי כל הסערה של משבר הקורונה, וצריכה שסוף סוף ממשלה תוכל לקדם דברים. כך למשל דוגמה שלי, כן? אני אחראי על משרד השיקום. כשנכנסתי לתפקיד, הסבירו לי השר הקודם והמנכ״ל הקודם שידיהם היו כבולות במשך יותר משנתיים, הם לא יכלו לקדם המון דברים, כי לא היה תקציב מדינה. התוצאה של זה שהיו הרבה פחות התחלות בנייה, ומחירי הדיור היום עולים בקצב מטורף. אז כתוצאה מהשיתוק הממשלתי שהיה, משפחה צעירה היום במדינת ישראל הייתה נאלצת לשלם מאות אלפי שקלים יותר על הדירה שלה רק בגלל הדבר הזה. ולעומת זאת, בתקציב שאנחנו מביאים יש בין השאר תוכנית לסבסוד במאות אלפי שקלים של הדירות החדשות לזוגות צעירים, וחזרה של המציאות הזאת שמדינה מפסיקה לספסר בקרקעות ועוזרת לזוגות צעירים לקנות דירה. אז אם התקציב לא יאושר, זה לא יקרה. בתקציב הזה, בתחום שלי, יש כמעט 5,000 כן. יחידות דיור חדשות לדיור ציבורי, מה שלא היה פה כבר עשרות שנים. אם התקציב לא יאושר, זה לא יקרה. וזה רק כמה דוגמאות. אז ברור לך. בנקודה הזו אני יודה לך. תודה רבה. השר זאב אלקין, תקווה חדשה כמובן. תודה לך, בוקר טוב, בהצלחה בלימודים. בוקר טוב לכולם. ויום טוב ובהצלחה לכולם עם תחילת שנת הלימודים. ואכן לקראת התקציב וכל המחלקות סביבו, אנחנו מדברים עכשיו גם עם אוריאל לין, נשיא איגוד לשכות המסחר. בוקר טוב לך. בוקר טוב יעקב. אז יש, כן, יש ויכוחים עם רפורמת החקלאות, רפורמת הבירוקרטיה וכל הדברים האלה. איפה אתם עומדים בעניין? תראה, הדבר המעניין הוא שיש חלקים מאוד חשובים וחיוביים בהצעת חוק ההסדרים, כפי שאנחנו יודעים, וגם נגעתם בהם קודם. דווקא החלקים המאוד חשובים, כמו הרפורמה בחקלאות, בלימת תנופת הרגולציה במדינה הזו, ועלת גיל הפנסיה לנשים, דווקא כאן יש התנגדות חזקה, ואין אנחנו עדיין בטוחים אם זה יהיה בחוק ההסדרים. אבל דווקא בדברים שפוגעים קשה מאוד ללא צורך, גם הציבור הרחב וגם המגזר העסקי, משום מה חברי הכנסת לא כל כך מתעוררים, אולי פני שאין פה איזשהו דגל אידיאולוגי, קשה לי בדיוק להבין את זה. ואני יכול להגיד לך שפרק המיסוי זה פרק הזוי. יש 6 מיסים חדשים, אם מטעמי בריאות או טעמים סביבתיים, אפילו מס על קבלת שירותי רפואה פרטית עד כדי כך. אגרת גודש לא רק על רכב פרטי, גם מסעיות של כלי עבודה. ואתה לא יכול להבין את ההיגיון שעומד מאחורי כל התנופה של מיסוי חדש בישראל. ואני אומר לך את זה, יעקב, כמי שהיה פעם אחראי על מערכת המיסים בישראל, הייתי פעם הממונה על הכנסות המדינה, דאגנו לפשט את מערכת המיסים, לתת אותה טובה יותר, יעילה יותר, ואני רואה פה פתאום תנופת מיסוי חדשה, אפילו חזויה. דבר נוסף אני רואה, רצון באמת, לחנוק את תנועת המסעיות והרכבים הפרטיים בישראל.
היום במדינת ישראל יש 3,170,000 רכבים פרטיים. הם מסיעים את עיקר האוכלוסייה למטרות שונות של תפקוד המשפחה והעבודה. רוצים ממש לצמצם את הנתיבים שיעמדו לרשותם. לא לבנות נתיבים חדשים למטרת תחבורה ציבורית, אלא לקחת את הנתיבים הקיימים היום, לצבוע אותם בצהוב לתחבורה ציבורית. רוצים להטיל את אותה אגרת גודש שתפגע קשה מאוד, והכל זה פגיעות באוכלוסיות החלשות, שלא נבין אחרת. ונוסף על כך, טוב, הם חושבים, חסר. הם חושבים הפוך, אבל העלית נקודה מעניינת, אנחנו פה גם פה, אתה יודע, פה בערוץ הכנסת, שחברי כנסת ופוליטיקאים, יש כאלה, הם מאוד אוהבים לומר שהם חברתיים, שלא לומר סוציאליסטים ודברים כאלה, אבל לא ראיתי איזה חבר כנסת שקפץ ואומר, אני קפיטליסט, או אני תומך בשוק חופשי ובואו נעשה א' ב' ג'. למה זה לא קיים בנוף הפוליטי הישראלי? אולי יש את האיש, אתה יודע, מהעצמאים שאיכשהו נכנס. יעקב, תאמין לי, אין לימוד יסודי של המציאות, מניפים דגל אידיאולוגי, לא מבינים מה קורה במציאות הישראלית. נושא הרגולציה חונק את המשק. אנחנו לא נוכל למצות את היכולות שלנו עם הרגולציה, זה לא תיבלם. הם לא יודעים איזה רגולציה יש, כמה יש רגולציה, הם לא בדקו את זה. היו לך 1,000 יוזמות רגולטוריות בשוק ההון והפיננסים. לאחר שהתקבלה החלטת ממשלה להוריד את נטל הרגולציה, אנחנו קיבלנו לא פחות מ-40 חוקים חדשים לעוד רגולציה נוספת. והרגולציה הזו מיום שבו, למשל משנת 2000 עד היום, ורק רשות הגנת הצרכן יזמה לא פחות מאשר 42 תיקוני חקיקה. הם לא יודעים מהו נטל הרגולציה, הם לא חיים את זה, הם לא מבינים את זה, הם לא מבינים את המחיר היום. ה-OECD בא ואומר לנו, זה עולה לכם במדינת ישראל 65 מיליארד שח בשנה. והמחיר היום של הנטל על המגזר העסקי שלא יוכל להתפתח וליצור מקומות עבודה, אני אומר לך באחריות יעקב, הם לא קולטים את המציאות, הם לא מבינים את המציאות. הם פשוט מניפים דגל אידיאולוגי, דגל דוגמטי. אני אתן לך דוגמה שנבין מה אני מדבר. כשאני הייתי פעם ממונה על הכנסות המדינה, המיסוי על מקרר חשמלי היה 90% מס קנייה, ועל טלוויזיה 120%, ועל מזגנים 240%. למה? כי הייתה איזושהי חשיבה שאנשים אמרו, היי, זה מותרות. אז מותרות, אז מה קרה? מטילים מס כבד, מי משלם את המחיר? השכבות החלשות. עכשיו ניקח למשל את הדוגמה של מיסוי על משקאות קלים ממותקים. מי ישלם את המחיר? השכבות החלשות. משום שהם ישלמו את המיסוי, אני לא יודע אם יוריד את הצפיחה. כל הנושא הזה של עיסוק במיסוי, זה דבר מתוך מטרה להשיג מטרות, הוא פסול מאוד ביסודו, ועכשיו הדבר החזוי הזה, רופאים במדינת ישראל לא יוכלו לתת שירותים פרטיים חלילה, יהיה היטל של 40% לא פחות על מתן שירותים פרטיים ברפואה. אתה שולל מהרופא את זכותו לתות שירותים? הוא חייב לעבוד רק במערכת הציבורית? מה יקרה? נראה לי שאתה צריך לחזור לכנסת, אוריאל לין, אולי אתה יודע, אני רואה לי שרואה שזה בוער בך. בנקודה הזו, אבל אני יודע לך, אני חושב שהבהרת נקודות מעניינות ושוות דיון כמובן, כי אנחנו זמננו ככה הסתיים כבר, אבל שוב תודה, אוריאל לין, נשיא איגוד לשכות המסחר. בוקר טוב ותודה. עד כאן. כנסת הבוקר, שוב, כמובן, לכל התלמידים, ההורים והמורים, שתהיה שנה נהדרת ובריאה, להתראות, בוקר טוב.